זה הסבר בנושא שאיך להכין שרטוט בעזרת אפליקציה אוטריה רובוט להגשה לעיריית ירושלים, לרובוט עיריית ירושלים. זה לא הסבר של כל פונקציות שישנו באוטריה רובוט, כי רוב הפונקציות שרובוט כלל ארצי זה אותם פונקציות כמו שמשתמשים גם פה וגם שם. יש רק דלתא מה שונה מ... מה יש בנוסף להגשה מקוונת כלל ארצי. כמובן לירושלים יש הגדרות שונות של הסטינגס, אבל חלון זה אותו חלון, זה שדות הולכות לפי המפרט. Insert area symbol, modify area symbol, כמובן זה יהיה אותו דבר, דברים שונים, כי זה המפרטים שונים, אבל השכבות וכמובן שכבות שונות, גם קריטריה פולילינס. כל איך עובדות את הפונקציות האלה, בבקשה תסתכלו בהסבר על האוטריה רובוט כלל ארצי, על האוטריה רובוט האלה. יש רק כמה דברים נוספים שלא קיימים שם, עליהם אני רוצה להסביר. הבדל בין עיריית ירושלים וכלל ארצי, שבעיריית ירושלים יש שני איטרציות עם רובוט. זאת אומרת, בשלב הראשון שולחים אז ורק חישוב שטחים, סכמה, בלי הרקע. רובוט מחשב שטחים ומחזיר סט של קבצים. סט של קבצים זה קבצי DWFX, כן? שביניהם יש גם דף ראשון, יש סכמה כללי, ויש חלקים לכל מפלס ומפלס. שם אין מידות, רק צבע. כי למה זה חשוב? אין טבלאות, רק צבע. למה זה חשוב? כי אתם צריכים למקם את זה על הסרטוט שלכם, על ה-DWFX שלכם. זאת אומרת, פותחים סרטוט ריק, מכניסים לשם, תהליך כזה, פותחים סרטוט ריק, מכניסים לשם קובץ DWFX של כל הגרמוניקה, אחר כך מלבישים לתכניות תכניות נלווה, זאת אומרת כל מפלס סרטוט נלווה של DWFX מעל הסרטוט שלכם, שאחר כך הבודק בעירייה יכול לבדוק, שיהיה לו אפשרות לבדוק את הגבולות, למדוד מידות ולראות את החישוב שטחים עצמם, והכל הזה עוטפים בעזרת מסגרת plot frame. כי הגודל שזה הדבר היחיד שבגדול זה הדבר היחיד שאמור להיות בסרטוט הזה חוץ מה-DWFX'ים, זה המסגרת, זה קובץ שנמצא ב-Area Plan Plot Frame. בונים את הקובץ הזה מאוד פשוט, בואו נבנה אותו מחדש. נכנסים עושים זום, נכנסים ל-Frames קודם כל ועושים Create Plot Frame. כי create floor frame ו-create project frame זה אותו דבר כמו שהיה שם, אתם סמלים, create plot frame. מגדירים פינה. נו, במקרה הזה אני לוקח end point של פינה הזאת. end point של פינה הזאת. מסגרת, יש גבולות של מסגרת, גבולות מוגדרות לפי המגבלה של המדפסות, זאת אומרת 90 סנטים בגובה ו-15 מטר באורך. אם מסגרת היא יותר גדולה, כן? ומבצעים פקודת צ'ק, יש שני בדיקות, בדיקות לרובוט הרגיל, זה דומה למה שיש שם, פשוט החוקים שונים טיפה, אבל תוצאות זה יהיה, תוצאות שונות, אותם תוצאות, יש error inner, כל הפקודות אחרות זה גם אותו שיטה, check drawing before final robot, אוקיי? אז הוא נתן לי הודעה שאני הגזמתי, כי אני הגזמתי ברוחב וגם בגובה.
אם אני אנסה להכניס מסגרת שיותר גדולה מראש, create for plot frame, אני גם מקבל הודעת שגיאה, כי אני חרקתי אותה. אין צורך להכניס שום סימן בפנים, כי בגלל שהדף ראשון וכל הסכמה נמצאת בפנים, אז אנחנו אין צורך להסיף, רובוט לא מסיף שם שום דבר, כמו שברובוט כלל ארצי, וזהו. ואחר כך אנחנו יכולים לעשות, יש לנו פונקציה אקספורט, כמו שאני הסברתי ל-Area Robot, יש גם אקספורט את ה-Final Robot, מקבלים סט של קבצים ו... שולחים אותו לסימי טרנסמיט ושולחים אותו. בגדול זה ההבדל בין הרובוט כלל ארצי, עוד פעם, חוץ מכמובן מפרט, כי מפרט שונה.